שלום לכולם. אם אפשר לתפוס מקומות בבקשה, אנחנו רוצים להתחיל את המושב. ערב טוב, אני מבקש לפתוח את המושב מסורת מודרנה וחילון. כשאנו דנים בהיסטוריה היהודית של העת החדשה על סוגיית המודרנה והחילון, אנחנו רואים שהן תופסות מקום חשוב, עד כדי כך שרבים רואים בתופעות האלו לצד האמנציפציה את נקודת המעבר של תולדות היהודים בגלויות השונות מימי הביניים אל לבין העת החדשה. חשיבות מיוחדת יש לסוגיה זו על יהודי צפון אפריקה, שכן תהליכי ההתמערבות במאה ה-19 במסגרת המציאות הקולוניאלית שהתהוותה סביבם פתחה תהליך דיאלקטי בין שמרנות לחדשנות, בין התרבות המקומית לתרבות המערבית. תהליך זה כידוע הביא לתמורות רבות ולמעבר חד יחסית מבחינה תרבותית של יהודי המקום מאטמוספירה, אולי הייתי אומר ימי הביניימית לפי הגדרות מסוימות, לאטמוספירה של העת החדשה. כפי שהוזכר במושב הראשון, הרצאתו של פרופסור יוסף יובל טובי ניתנה בתחילת היום, ולכן יש שינוי בסדר המושב. כמו כן התבקשתי לעשות שינוי נוסף בסדר הדוברים, ולכן אנחנו נפתח בהרצאתו של דוקטור יובל חרובי. שינוי את השינוי. אז אנחנו פותחים ב... אוקיי, אז אני חוזר בי. אנחנו נפתח בהרצאתו של פרופסור אלימלך ויסטרייך, ולאחר מכן בהרצאתו של דוקטור יובל חרובי, ולאחר מכן הרצאתה של דוקטור מיכל אוחנה, שזה בעצם תואם את התוכניה שבידינו. פרופסור אלימלך ויסטרייך הוא פרופסור מן... הוא פרופסור מן המניין בפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב, ופרופסור רוח בבית הספר למשפטים באוניברסיטת שיקגו. מחקריו מתרכזים בתחום דיני המשפחה והדין המסחרי במשפט העברי במרוקו, בארץ ישראל בעת החדשה, ובמרכזים שונים בימי הביניים. הרצאתו עוסקת בפולמוס בין חכמי מרוקו במאה ה-20 בסוגיות גירושים קפואים על האישה ובעניין היבום. פולמוס זה מבטא את המתח בין הזהות והתרבות השמרנית שתואמת את האווירה המוסלמית הסובבת, ובין גישה אקטיבית שקרה ליצירת תקנות שעולמות את התרבות הקולוניאלית הצרפתית. סוגיה זו מאירה את הדינמיקה שנוצרה עקב התמורות של המאה ה-19 סביב דיני אישות, שכידוע מהווים תחום הלכתי רגיש מאוד. אני מתכבד להזמין את פרופסור ויסטרייך לשאת את הרצאתו. ערב טוב לכם. אני אשתמש במצגת וגם מן הדף, לפעמים אני אעיץ את הקצב, יש לי חצי שעה, בסדר. הנושא שלי הוא גירושי אישה בעל כוחה במרוקו, הפולמוס בין הדיינים במאה ה-20. בואו נצא לדרך, אני אוביל אתכם בתוואי שלי, שהוא אני חושב קצת שונה מהתוואי המוכר פה, התוואי המשפטי, בקונטקסט ההיסטורי. נפתח, נציג את הפתיחה של הדברים. בשנת 1947, במועצת הרבנים במרוקו, הועלתה הצעה להגביל בחקיקה את הכוחו של האיש לגרש את אשתו בעל כורחה.
לאחר דין ודברים, ההצעה הניבה פרי חקיקתי מצומצם, שהיה פרוצדורלי בעיקרו. אני אציג לכם את תוכן הדברים בהמשך. ההצעה המשיכה לעורר פולמוס בבית הדין בקזבלנקה בשנות ה-60, לאחר פירוק מועצת הרבנים בשנת 1956. היה לה חלון צר למועצת הרבנים, עשייה מרשימה מאוד, פוריה מאוד, ואנחנו פה בשנות ה-60, פולמוס סביב הנושא הזה. הרזון של התקנה בולט בהשוואה שאני אשווה אותה להיקף החקיקה ועומק השינוי בשני נושאים אחרים. נושא אחד הוא היבום, שם נעשה שינוי משמעותי. נושא שני זה ברית המילה, גם שם נעשה שינוי מאוד מאוד משמעותי, אפילו יותר מכך. והשאלה שסקרנה אותי, אז למה באמת לא הצליחו מבקשי השינוי במועצת הרבנים בנושא הגירושין להתקין תקנה אפקטיבית יותר? הציפיות שלי היו שהתקנה תהיה יותר אפקטיבית. אוקיי, אני רק רוצה לפתוח בכמה מילים על שיטת המחקר שלי, שכאמור אני מניח שרובכם לא בסביבה הזאת. שיטת המחקר במשפט העברי, הגישה שלי היא גישה היסטורית. היא מעמידה את המחקר על ארבעה יסודות. קודם כל, בראש ובראשונה, את התוכן המשפטי שמגולם בטקסט. לאחר מכן את המושא של המשפט, המושא הישיר, הקונקרטי. במקרה הזה המושא הוא גירושי אישה בעל כוחה. כשאני עוסק במשפט מסחרי, אז זה נושאים עסקיים, שטרות זה שטרות וכך הלאה. מוקד אחר זה ההקשר ההיסטורי, לא הרי מרוקו של אמצע שנות ה-50, כמו מרוקו של המאה ה-18, כמו הונגריה במאה ה-19 וכך הלאה, זה ברור. ואני קושר את הדברים, כורך אותם אל התוכן המשפטי. בהקשר ההיסטורי, אני בודק כמובן את ההיבט הפוליטי, החברתי, התרבותי, שיהיה חזק מאוד פה. גורם נוסף, יסוד נוסף, הוא קהיליית חכמי המשפט. החכם הפוסק, אם זו תשובה או פסק דין, במקרה הזה זה לא חכם פוסק אחד, אלא קהיליה שלמה של המשפטנים. חשוב להכיר את הביוגרפיה האישית שלהם, את המסורת הדתית, את מקורות ההשפעה שלהם, ומה שחשוב יותר מכל בעיניו של משפטן, זה סמכות השיפוט, ובמקרה הזה גם סמכות החקיקה. עד כמה הם יכלו לעשות דברים. בתוכן התקנה, שזה מרכז הכובד של המחקר המשפטי, אני בודק את הרקע המשפטי שקיים עובר להצעת החקיקה, כמו במקרה הזה שאנחנו עוסקים בחקיקה, את המניעים הישירים, אם יש מפורשים, להצעת החקיקה. אני מתחבר ליסוד של ההקשר, אמרתי ההקשר ההיסטורי, הקשר הפוליטי, החברתי, התרבותי, ואני מתבונן בהם עד כמה הם מקרינים אל התכנים המשפטיים. לאחר מכן, מה שחשוב מאוד, במקרה של חקיקה, לא פסיקה, במקרה של חקיקה באופן בולט, זה לבחון את כמה שינוי משפטי נעשה בעקבות אותה עשייה חקיקתית. אז מה היה תוכן החקיקה כאן? מסתבר שתוכן החקיקה היה די מצומצם. הם כותבים כך, ואני מסתמך מיד אומר לכם על חיבורו החשוב מאוד של ידידי הרב פרופסור משה אמר, שהואיל בטובו להכניס אותי לעולם של חכמי מרוקו בימים שאני הייתי יושב ראש ארגון אסיסטנטים והוא היה צריך איזה משהו, אז קיבלתי שעה את הספר החשוב הזה. במקרה הזה יש לנו גם את התקנות, חלקם מופיעים בחיבורו של הרב שאול אבן דנן, אגם שאול, שלוש חברות מתוך שש, אבל אני ממליץ על החיבור הזה, הוא שמור אצלי, אני לא משאיל אותו לאיש. אז בואו נראה את התקנה, אני איבדתי אותה לעברית שלי. קודם כל, אישה שמסכימה לגירושין יכולה לחזור בה, לא ציינתי את זה, תוך שלושה ימים, לא כל כך דרמטי. בבית הדין הרבני אפשר לחזור אחרי הרבה יותר.
הזמן, היום. כתיבת הגט לא נעשית מיד כשהצדדים באים לבית הדין, אלא רק אחרי שלושה חודשים לאחר הגשת התביעה. הלוואי על המציאות שלנו במדינת ישראל שגט היה נכתב שלושה חודשים אחרי הגשת התביעה. גם 3 שנים זה נחשב מהר, אבל זה מה שהם תקנו פה. אי אפשר קודם, רק אחרי 3 חודשים, רק מזולת מקרים חריגים שירשמו. חייבים בהליך שיפוטי בבית דין, ויש כאן קריאה לדיינים, כשאתם שופטים בתיק כזה, תעיינו טוב טוב בחומר ההלכתי שמתייחס לגירושי אישה בעל כוחה, ונא לנהוג במתינות. זאת אומרת, יש תביעה לגירושין, לא למהר לתת את הגט. התקנה הזאת היא תקנה רזה, היא לא מהפכנית, לא מוסיפה עילות גירושין, לא אוסרת על הבעל במקרה כזה, במקרה מעין זה לגרש. אנחנו נראה, נעשה השוואות מיד למרכזים אחרים, לשיטות אחרות במשפט העברי, ותראו עד כמה שזה רזה. זה ממש רק בפרוצדורה, בהתנהלות של המערכת. וזה, כפי שאמרתי, די הפתיע אותי. למה תקנה כל כך רזה? למה מצומצמת, בלי את העוצמות שאני מכיר בדיני, בחקיקה של מועצת הרבנים במרוקו? אולי אני קצת אחרוג מכך ורק אומר לכם שבקום המדינה, כשהרב הרצוג ביקש להתקין תקנות בענייני ירושה, כן, תקנות שהבת תוכל לרשת, שהאישה תוכל לרשת, כי הוא ידע שאחרת הדין הדתי ובית הדין הדתי יפסידו את סמכות השיפוט שלהם, והוא חיפש עוגנים מאין יבוא עזרו. אז הרב תולדנו אמר לו, יש במרוקו, הם עשו דברים כאלה. זה מועצת הרבנים הזאת, יש התכתבות מאוד מרתקת של בינו לבין הרב שאול לבין דנן, לא הצליח. הוא ניסה לעשות, ניסה ללכת בעקבות המרוקאים, בלמו אותו כולם, חרדים ולא חרדים, ואפילו הרב עוזיאל הספרדי לא היה מוכן ללכת איתו. אז יש פה באמת משהו מאוד מאוד עם המון עוצמות, כן? השתמש במונח לא ממוקד מבחינה משפטית, אבל עם המון עוצמה. אז למה פה זה כל כך הזה? אז בואו נראה קודם כל מה טיבה של ההלכה הזאת של גירושי אישה בעל כוחה. איפה אנחנו ממקמים את זה? קודם כל במרחב המשפטי. אז גירושי אישה בעל כורחה זה אחד מהגורמים שמשפיעים על מעמד הנישואים של האישה. יש לנו 3 גורמים שמשפיעים על מעמד האישה, מעמד הנישואים של האישה. יש עוד גורמים, אבל בנישואים, וכפי שאתם יודעים, בחברה מסורתית, המקום המרכזי שבו נקבע מעמד האישה הוא במסגרת הנישואים. גם בעידן שלנו. אז קודם כל, בכניסה לנישואין, זה מוקד אחד. האם זה לרצון האישה, לא לרצון האישה. זיקת ייבום, אלמנה שקשורה בקשר של ייבום, כי לבעלה כשהוא מת לא היו ילדים, זו דוגמה של כשל או פגיעה במעמד הנישואין של האישה בשלב של הכניסה לנישואין. במהלך הנישואין, ריבוי נשים. אם מותר לאיש לשאת יותר מאישה אחת, זה כמובן כשל מבחינת מעמד האישה, וביציאה מהנישואין, שזה אם מאפשרים לבעל לגרש את אשתו בעל כוחה, בלי עילה, הביתה. וגם עניין החליצה, אם האישה זקוקה לחליצה, אלמנה זקוקה לחליצה כדי להשתחרר. אם כן, הנושא שלנו הוא נושא מאוד מאוד מרכזי מבחינת מעמד הנישואים של האישה. איך זה עומד מול מסורות אחרות בעם היהודי, מסורות אחרות של המשפט העברי? אז יש לנו באופן כללי 3 מסורות עיקריות, מזרחית, ספרדית ואשכנזית. אני לא יודע כמה המונח מזרחי הוא עתיק, אני עדיין שואל את עצמי, אבל לצורך הנושא שלי זה מונח טוב, כי זה מאפיין את העדות שנמצאות במזרח. תימנים, יהודי עיראק, פרס וכך הלאה. הספרדים, אלה הם היהודים גולי ספרד, ואותם יהודים שהתיישבו באגם הים התיכון והושפעו מגולי ספרד.
אשכנזים, אנחנו יודעים, באים מאירופה. אז במסורת המזרחית היא משמרת את דין התלמוד, שבאופן עקרוני מותר לגרש את האישה בעל כוחה, כפי שהתלמוד אומר, אישה יוצאת לרצונה ושלא לרצונה. נכון, יש סוגיה בסוף מסכת גיטין, לא נעסוק בה עכשיו. אשכנזים מנגד שינו באופן דרמטי את דין התלמוד, והטילו עיצומים כבדים מאוד על מי שמפר את מה שהם יזמו, שזה חרם דרבנו גרשום שאסר לגרש אישה בעל כוחה, ויש תזרמים אשכנזים שאומרים שאם גירש אותה בעל כוחה, הגט בטל, שזה חידוש גדול. זאת אומרת, אי אפשר, זה מה שנקרא בלשוננו וויד, בטל לגמרי. הגישה הספרדית היא מאוד מורכבת, היא הכי מרתקת מבחינה אקדמית לפחות. יש כמה תזרמים ספרדים. יש חרם דרבנו גרשום, שזרם מסוים בספרד עצמה קיבל אותו. יש תשובה שרבנו ניסים מגירונדי. יש מקומות שהוסיפו תניה בכתובה, close, כן? או אם תרצו תנאי, כפי שזה מקובל להשתמש במונח, שבו האיש מתחייב לא לגרש את אשתו בעל כוחה, והוא נשבע על כך. נוהג אצל תת זרמים ספרדיים מסוימים, בעיקר בבלגן. יש מגמות שצמצמו את כוחו של האיש לגרש את האישה בעל כוחה, מכוח פרשנות לטקסט התלמודי. ואני לא רוצה להיכנס לזה, זה ים עצום. עכשיו, יש את המסורת המרוקאית, שנים התחבטתי האם לראות אותם כאיזשהו ענף ספרדי או זרם נפרד, עד שבכינוסים שהשתתפתי בהם וראיתי דיינים וחכמים ומלומדים מרוקאים, כולל את הרב פרופסור אמר, שהם טוענים בתוקף אנחנו ספרדים, אז מי אני אגיד שלא? אז אני מגדיר את המסורת המרוקאית בדרך כלל כענף ספרדי ייחודי. במקרה הזה של גירושי אישה בעל כוחה, הם קרובים מאוד למסורת המזרחית, אבל זה חלק מהפולמוס שמתנהל בבית הדין בקזבלנקה, ואני לא יכול לומר לכם מה קורה במאה ה-18 וה-19, אם שם אין את תת הזרמים השונים, את ההתגוששות הזאת, לא חקרתי את זה עדיין. אוקיי, בואו נראה איך בתקנת מרוקו, בכינוס הזה שהיה בשנות ה-50 במועצת הרבנים, איך הם טיפלו ברכיבים השונים של מעמד הנישואים של האישה. בנוגע לכניסה לנישואים, שאמרנו כאן יש לנו את הבעיה של זיקת ייבום, האלמנה שבעלה נפטר ללא ילדים, יש לנו טיפול אינטנסיבי ביותר בתקנת מרוקו, ממש מרשים. 63 עמודים, אני חושב, כתבתי על זה שהתפרסמו, מרשים ביותר. ואנחנו נראה מיד מה הם עשו שם, הם עשו שינוי דרמטי בדין הקיים. נושא ריבוי נשים, למיטב ידיעתי, לא טופל בתקנות מרוקו. זה... לא, לא במרוקו. רגע, אבל התקנות לא שינו שום דבר, לא נוגעו בזה. לא אמרתי שיש בעיה או אין. לא טופל. יציאה מן הנישואים, גירושי אישה בעל כוחה, פה כפי שאמרתי יש טיפול מצומצם ופרוצדורלי. להערה של הרב אמר שאין בעיה, זה נכון שהמגורשים הוסיפו את התניה, אבל המקומיים לא הוסיפו את זה. מעט מאוד, זה התפשט כמעט בכל מרות. תפיל על עד גם? חוץ מתפיל על עד. אני... אזור קטן, זאת אומרת, זה אחוז קטן מאוד במרוקו, וגם שם הנישואים של שתי נשים, כמעט שלה. רק אצל הרבנים. אוקיי. היה אצל הרבנים, אבל לא. אבל מה שיש כן, אבל כיוון שאתה הערת על זה, יש את המקרה שהאיש לא קיים מצוות פרו ורבו, שזה סיפור בפני עצמו. נכון, אבל אני חושב שהמסורת המרוקאית היא הרבה יותר רחבה כלפי הנושא, אבל לא רוצה להיכנס לזה. זה לא הנושא שלי. יש אגב בגץ ביטון שהגישו אישה, יוזמתו של הרב עובדיה יוסף, המריץ אותה להגיש בגץ נגד הרב גורן, כי לא היו לה ילדים, ובית הדין התיר שם על האיש לשאת אישה נוספת, והיא אמרה, בסדר, אני מוכנה לחיות בנישואים ביגמיים. הרב גורן לא היה מוכן לחתום על כך,
היה צריך את החתימה שלו, אז היא הגישה בגץ נגדו, ובגץ קיבל את עמדת הרב גורן נגד עמדת הרב עובדיה סבא. אז אני לא יודע מה קרה בסוף עם גברת ביטון, האם היא באמת הייתה נשואה סימולטנית עם עוד אישה, אבל זה מקרה מפורסם, והטענה שלה הייתה אצלנו במרוקו, זה היה מקובל, עם אישה לא ילדה, בעל נשא אישה נוספת. מה שקורה אצל הספרדים באופן עקרוני זה די דומה, אם כי יש שם כל מיני איזה גוונים שהם קצת שונים. נמשיך הלאה. אז אמרנו, אנחנו רואים את ההקשר הנושאי מקהיליית אנשי המשפט שחוקקו את התקנה הזאת. אז כפי שכבר אמרתי, כנס רשמי של רבנים, זה היה מועצת הרבנים, גוף שהוכר והוסמך על ידי השלטון הצרפתי, התמודד עם בעיות השעה שהסיקה את הציבוריות, האמצעי המרכזי זה תקנות, דיני המשפחה תופסים מקום מרכזי, אז אם זה המצב, אני שוב חוזר ומטריד את עצמי ומציק לכם, אז למה בעניין גירושי אישה בעל כוחה זה היה כל כך מינימלי? מה היה הרקע החברתי לחקיקה הזאת? אז יש לנו טקסט של הרב שאול אבן דנן, שהוא היה יושב ראש הישיבה, והוא יוצא כנגד דעה שמקובלת שפה מרוק מקובל לגרש, כי המנהג פה מרוק לגרש אישה בעל כוחה, וככה היו דנים, ואומר זה לא נכון, לא תמצאו דבר כזה, לא גרשו אישה בעל כוחה, רק זאת הייתה להם כאשר בעל ביקש לגרש אשתו, היא מתגעת באמריה לאמור לו מהר שלה. זאת אומרת, אישה מרוקאית, אתה אומר, אתה רוצה לגרש אותי? בלי טובות, גרש אותי. ולכן אין ויכוחים בבתי הדין. טענה מעניינת, אני לא בטוח אם היסטורית היא נכונה, נגיע לרב מלכה. יפה זה נכונה. מה? יפה זה נכונה, לקרות אחרים. אוקיי, אז תראו, אנחנו כבר יודעים שצריכים צריכים להיכנס לרזולוציות הולכות וגדלות, כי מרוקו היא יחידה פוליטית, שטח עצום, וגם היהדות שם היא מאוד מגוונת. בכל אופן, זאת הייתה עמדתו של הרב שאול אבן דנן. מה המניע המרכזי? אז זה לא נזכר, המניע ישיר לחקיקה, אז הוא אומר פה, הוא מסביר, הוא מנמק למה התקנה היא מינימלית, משום שאומר, למנוע גירושין, אף בנישואים ראשונים, נישואים ראשונים מחמירים יותר, מקפידים יותר לא לגרש את האישה בכלל, בוודאי לא בעל כוחה, ובאין סיבה, זה דבר שלא ייתכן שיתקיים כעת שאין בעם כוח לסובלו. זאת אומרת, הציבור שלנו לא מסוגל, לא בשל לקבל תקנה כזאת, נקודה מאוד מעניינת, זאת אומרת, היענות לדרישות והציפיות של הציבור. עכשיו, למה הציבור לא יכול לקבל את זה? יש לי עוד רבע שעה, אני יודע. כי עדיין לא גבה שכלם ולא נתארו ממה שנהגו מכבר. ביקורת מאוד חריפה על הציבור של הגברים לפחות במרוקו. לא גבה שכלם. מה זה ההבשלה השכלית הזאת? אני מניח שהכוונה היא לערכי ההשכלה, הנאורות והמודרניות. ואם אתם לא מאמינים לי, נגיע לרב מלכה, שישב בקזבלנקה, ואתם תראו את הדברים מפורשים, שהוא מאשים את בית הדין, שכשהוא הלך לתקנה הזאת, זה היה הדחף שלו. ערכי ההשכלה, הנאורות והמודרנית. אוקיי, מי היו המתנגדים לתקנה? ברור שהתנגדו. כי כך אומר הרב שאול אבן דנן, זאת צריך להגיד בגלוי, ואפשר שירישו עליי רבותיי בהגיגאי. זאת אומרת, הטענה שלו, שבמרוקו לא נהגו לגרש אישה בעל כורחה, הוא אומר, אני יודע שהיו חלק מהרבותיי פה ירישו עליי את העולם. אני מניח שהכוונה לרבי יהושע ברדוגו, ושהיה נשיא המועצה, היה רב ראשי, בעצם תפקד כרב ראשי, והוא היה כבר זקן וחולה, שנה או שנתיים, כמה ש... המועצות, הוא לא תפקד. כן, כן, הוא לא תפקד. הרב שאול אבן דנן, הוא היה הכוח המניע, אבל הוא נוכח שם. מה עמדתו של הרב יהושע ברדוגו בכינוס הזה? הוא לא מדבר, אבל רב משה אמר, יש לו כתב יד שהוא הדיר אותו, אני מקווה אולי פעם יצא גם לאור בדפוס מכובד, לי יש אותו עדיין בטקסט
המקורי יותר, שהוא הועיל בטובו לתת לי. יש שם פסקי דין בסדר רץ, שזה דבר פנטסטי. אנחנו יכולים לקבל גם מושג סטטיסטי על המקרים, על הפסיקה. מאות של פסקי דין יש שם. כמה פסקי דין? 400, משהו כזה? 500? יותר אפילו. כמות עצומה. אין עוד דבר כזה, אני לא מכיר משום קהילה אחרת, לא מירושלים במאה ה-19. היום בבית הדין הרבני בישראל זה מתחיל להיות מנופק בצורה הזאת, לא מכיר משום קהילה אחרת, נותן לנו תמונה פנטסטית. והלכתי, בדקתי את פסקי הדין, אכן הוא היה, הרב ברדוגו היה קודם ראש אב בית הדין במקנס, לפני שהוא התמנה להיות הרב הראשי, נשיא בית הדין הרבני הגדול, וברור שעולה משם שהם גירשו אישה בעל כוחה. עמדת המוצא זה של המלאך רפאל, נדמה לי שיש כמה מלאכי רפאל במרוקו אחד, אז יש מקומות אחרים גם כן, בסדר, לכל עדה יש את המלאך שלה. מי? בסדר, והוא גם וברדוגו מסתמכים על תקנה, פסק דין, תקנה שלו, אולי הרב אמר עוד יפרסם פעם את משפטים ישרים שלו במהדורה מדעית, אז נראה את הדברים טוב יותר. מכל מקום, ברור שהרב יהושע ברדוגו, העמדה שלו הייתה כפי העמדה המסורתית של מקנס, של רובה של מרוקו בוודאי, מגרשים אישה בעל כוחה. הוא היה זה שהסתייג, ואולי עוד אחר. רפאל ברדוגו, כן? היה אנטי-פמיניסט. רבי רפאל ברדוגו. אוקיי. הוא קבר 5 נשים, אבל אחרי האישה הראשונה, כל אישה שהתחתן איתה עשה את ההסכם המון. כדי שלא תהנה מהתקנות הספרדיות. אוקיי, בסדר. הנסס לא משינה את זה? אנחנו נגיע עוד מעט, בקזבלנק, כן. אוקיי, אני חוזר עוד פעם. האם סיבת הדבר יעדר פוטנציאל שינוי בעולמם של חכמי מרוקו, אולי הם לא היו מסוגלים לחולל איזה תפנית דרמטית? אז אני רוצה להשוות לשתי חקיקות אחרות של מועצת הרבנים, אחת צמצום היבום, השנייה ברית המילה. בואו נראה בברית המילה מה הם עשו בקיצור נמרץ. קודם כל זה הסדר מקיף שהוא חל על כל יהודי מרוק, סליחה, ברית המילה, לא היבום אחרי זה. אז מה מיוחד בתקנה הזאת? זה הסדר מקיף שהכילו אותו על כל יהודי מרוקו בלי יוצא מן הכלל, בלי להגיד שירא שמיים ומחמיר על עצמו ינהג אחרת. כולם ישרים עכשיו. בכלל זה ביטלו את המציצה בפה. אפשר לדבר על זה שעות ארוכות. אם אני הייתי עושה קשת מ-0 עד 180 מעלות, אז ההונגרים נמצאים באפס או ב-180, לא חשוב איפה, המרוקאים בקצה השני, מבחינת הנכונות לקלוט את היגידים של הרפואה המודרנית. צריך להעביר את זה לראש עיריית ניו יורק. כן, אבל היהודים שם לא מכירים את החומרים הספרדים בדרך כלל. היו מהם שהתנגדו בחריפות לשינוי, ועד למטרים, שינוי בתור... אוקיי, יש פה שיבוש, אני אגיד לכם מה. חלק מן ה... עכשיו, כשנגיע לייבום, נראה שהיו שני זרמים. בנוגע לברית המילה, גם הזרם שבייבום מתנגד לשינוי, שהיה זרם שמרני, תמך בברית המילה. באופן בולט זה רבי חיים סררו מפס, שהוא בעצמו הגיש את ההצעה. אז יש שם הצעה עם ביטול המציצה, עם שימוש בתחליפים, עם שילוב הרפואה המודרנית. המוזיקה היא מאוד ערבה לאדם שרוצה לחיות גם בעולם של המסורת ההלכתית וגם המודרנית. הרפואה המודרנית מתקבלת בברכת ברוך הבא. שזה משהו, ויש לזה משמעות מעשית. נזכר פה ניו יורק, אני לא אכנס לזה, אבל מתנהלת שם מלחמה חריפה על הנושא הזה. הנה דוגמה, מה שעשו באותה מועצת רבנים. איבום. איבום זה גם נושא רציני מאוד, זה חלק מענייני אישות. כן עריות, לא עריות, אבל זה נושא מרכזי, נושא כבד. היה חלק מנורמה חברתית, מסורת מושרשת.
באו והתלוננו ערב הכינוס, הנשים שם, אגב זה מעניין, הרב שאול אבן דנן מצטט את הנשים שאומרות, איננו מוכנות להיות כשבויות חרב. בדיוק, אתה אמרת, אז זאת אומרת, מה פתאום שאני אלמנה התחתנתי עם פלוני, אני מחוברת לאלמוני, וזה איפה פרופסור ירון צור. מה שאמרתי לך, הם הקשיבו לזה, הם לא קיבלו את העמדה הזאת. הרבנים במרוקו חשבו שיבום זו מצווה חשובה, וצריך לנהוג לפיה. אבל, כיוון שהציבור התנגד, נשים וגם גברים, אז הם אמרו, בסדר, אנחנו משאירים מבט אל המציאות, נקבל את הבקשה הזאת, והם חוללו פה שינויים דרמטיים. עכשיו, יש פה תהליך דיאלקטי מרתק, מורכב, שעבר איזה 5 שלבים. כל אספה מתעורר העניין של היבום, שוב ושוב הוא מעיק. בהתחלה יש שינויים מרחיקי לכת, שגם אם האישה האלמנה סתם מסרבת, כופים את היבם לחלוץ, עיצומים כבדים, כספיים, כולל כפייה לחליצה, שזה מאוד דרמטי, כפייה ישירה, לחץ כספי, בסופו של התהליך, וזה מה שאני חושב שמאוד מעניין במסורת המרוקאית, לא הלכו לפיצוץ. זה הדבר, הם מדברים אחד עם השני. קיצוניים, כותביים, ואומרים לפעמים ביטויים קשים. הרב שמעון כהן מאושדה, אני חושב שהוא היה, מתבטאים בחריפות רבה, יושבים ביחד, מדברים. אני חושב שזו תבונתו של הרב שאול אבן דנן. פרופסור טובי דיבר על מי שלא בא מבפנים, אני לא בא מבפנים, אז אין לי שום מושג על איך זה באמת היה, אבל ממה שאני מנתח מתוך המקורות והטקסטים, אני מקבל את הרושם שהוא היה איש פוליטי במובן החיובי, זאת אומרת מדינאי טוב שהבין שהוא צריך ללכת לפשרה שעדיף להשיג את כולם על משהו יותר מועט מאשר להשיג רק חלק על דבר מרחיק לכת. ובסופו של התהליך צומצם היקף העילות, לא כל עילה מצדיקה לטבוע חליצה, העיצומים העקיפים בצורת מזונות, לא בצורה של כפייה ישירה, אבל עדיין התקנה הייתה מרחיקת לכת ואפקטיבית, כי כולם קיבלו אותה, כולם אימצו אותה, כל בתי הדין, כולל בית הדין הרבני הגדול, ואני חושב שאם אני קורא אותו נכון פה ביבום, אז תראו עוד מעט, זה יסביר מה הוא עשה, מה הייתה המחשבה שלו, גם בעניין גירושי אישה בעל כוחה. אז הנה, אם אתם רוצים סיכום של פוטנציאל השינוי בקרב חכמי מרוקו, חרדת ההוראה, אין חרדת ההוראה, הם לא חרדים. הם יראי הוראה, לוקחים את זה ברצינות, אבל אין חרדה, חרדה זה משהו משתק, כן, בשפה של הפסיכולוגים. הם מישירים מבט אל המציאות, ביבום כפי שאמרתי, ערכים הערבים מודרניים נשמעים אצלם, הם לא מטיחים בך אפיקורס וכופר ואיך אתה מעיז, שומעים, מקשיבים, יש המון יזמות ופעלתנות משפטית, חקיקה מרחיקת לכת ומקיפה, דו שיח בונה בין זרמים שונים, עשייה אקטיבית שיפוטית בתחומים שונים. אז אם ככה, מה קורה עם גירושי אישה בעל כוחה? יש לי עוד 5 דקות, בואו נגיע לבית הדין בקזבלנקה בשנות ה-60. יש כאן קבוצה של פסקי דין יפהפיים, מבחינה זו שהדיינים חושפים מעבר לאמירות שלהם לניתוח הדוקטרינרי של המקורות והדיונים בטקסטים וכך הלאה, הם הולכים הרבה מעבר לזה, בייחוד הרב מלכה, שהיה הרבה של פתח תקווה. אז בואו נראה. קודם כל הרב מלכה מתגלה פה כשמרן, שמרן אבל לא כפו, כן? שמרן זה לא אנטיתזה של אקטיביסט, הוא שמרן בתפיסת עולמו, הוא מוכן להיות אקטיבי. הסיפור עם גיורת וכהן, כן? שזה פסק דין ידוע שלו, אז הוא מאוד יודע להיות אקטיבי והוא אומר את זה, אבל הוא שמרן, שמרן קיצוני וגם שוביניסט. אז הוא תומך בעמדה של מסורת מקנס. הרב שלום משש
תמך נחרצות, תסלחו לי על ההגייה הלא מרוקאית, בעמדת רבי שאול אבן דנן. הרושם שלי שהוא היה בן טיפוחיו, הוא הולך בדרכו, בכינוסים הוא עדיין היה כוכב צעיר, והוא מטיל עליו משימות בעניין האיבום, תכתוב חוות דעת, יש לו שם, אתם רואים באמת איך מטפחים יורש רוחני, ושהולך בתוואי הזה של הקשבה והאזנה למציאות המודרנית שלנו. הרב יצחק חזן תמך בעמדת הרב משאש, בואו תרשו לי לדלק פה, הוא ניסה בכל מיני דרכים אחרות נוספות להרחיב את התשתית המשפטית שתאפשר לאסור על האיש לגרש אישה בעל כוחה. הרב מלכה, יש לי עוד שני שקפים ואני אספיק. כאמור מתבסס על מסורת הפסיקה של חכמי מקנס, הוא טוען שזה שבהלכה אין איסור על גירושי אישה בעל כוחה, זה הסדר שלילי ולא לקונה. זאת אומרת, זה הלכה קובעת שהאיש יכול לגרש את אשתו בעל כוחה. זה לא שלא נאמר שום דבר, אתם רוצים תתקינו תקנות, אתם רוצים אל תתקינו. כך צריך להיות. הוא מציג השקפת עולם מקיפה ליחסים בין איש לאישה וההבדלים בין המינים. תאמינו לי, הוא לא היה עובר שום מועצת פמיניסטיות ואפילו הרבה פחות מזה, מדגיש את עוצמת הדחפים המיניים של האיש כמצדיקה לאפשר לו לגרש את האישה בלי עילה, דוחה מכל וכל את ערכי העולם המערבי המודרני בנוגע ליחסים בין המינים. עכשיו הוא לא מתעלם מהם, הוא אומר אני מוכן לשמוע אותם, אבל אני חושב שהם שגויים לגמרי. זה נקודה מאוד מעניינת, הוא לא אומר טרף מוריד התמים על האוזניים, לא קיים בשבילי. הערכים המיניים, הערכים המערביים, סליחה, הם המניע הישיר לתקנה בתשין זין, זה מה שהוא קובע. יש לי את הציטוט פה, אני מניח שלא אגיע אליו, אם תתקשו ותשאלו אותו, אני אראה לכם את זה. הוא מתאר שם איך במרוקו, וזה דבר מדהים, מתנהל לחץ כבד, תהליך חברתי תרבותי, שבו הערכים המערביים, התרבות המערבית, השכלה חודרת, אחד היעדים זה גירושי אישה בעל כוחה, ואיך זה מחלחל, הוא אומר, עד שזה מגיע גם אל בתי הדין הרבניים. וכשזה מגיע אל בתי הדין הרבניים, הם מתקינים את התקנה הזאת. אבל הוא אומר, התקנה לא התכוונה לחולל שום שינוי, אם תקראו אותה בדקדקנות. הוא אדם חכם, הוא יודע לקרוא טקסטים משפטיים, ואם אתם קוראים בדקדקנות, באמת התקנה כשלעצמה היא לא מהפכנית. מה שקרה הוא מתלונן, שבתי הדין לאחר מכן, לאחר התקנה, לקחו אותה למחוזות של איסור גמור על גירושים כפויים, והוא מתבטא שם אפילו יותר מחרם דרבנו גרשום. זאת אומרת, עכשיו, אני הולך איתו באנליזה שהוא עושה למציאות כפי שהוא הכיר אותה. אני חושב שהוא משקף אותה נאמנה. כיוון שהגענו לכאן, אז אני יכול להבין, אני יכול לשער, אבל יש לי הרגשה טובה עם השערה הזאת, מה היה בראש של הרב שאול אבן דנן להתקין תקנה רזה. הייתי כמעט אומר בבחינת סוף מעשה במחשבה תחילה. פשרה שחקיקה מצומצמת. נוכל לומר שרבי שאול אבן דנן הסכים להתקין תקנה עמומה עם שיקול דעת לבית הדין. זה המשמעות של תקנה בעלות אופי פרוצדורלי. הוא נתן לבתי הדין. אתם תשקלו, אתם תקראו, אתם תלמדו. אין הכתבות, אין נוקשות, אבל גם לא לצד השני. מתוך תקווה שההתנהלות בפועל תשיג את המטרה של ריסון גירושים כפויים, כפי שבאמת קרה. כפי שהרב מלכה מעיד על זה. ועל זה הוא נזעק כ-15 שנים לאחר מכן בקזבלנקה, ומנסה להילחם כנראה מלחמת מאסף, בין היתר כי יהדות מרוקו עומדת כבר לקראת סיום הפרק ההיסטורי הזה. שימו לב, הוא לא יכול היה להשיג בפרשת היבום דבר כזה, להשאיר שיקול דעת רחב לבית הדין, כי בנושא היבום היה צריך להחליט לשנות את הדין. הדין אומר שאלמנה קשורה בקשר ייבום לאח של בעלה. לא יעזור, אם היא מסרבת להתייבם,
יש לנו פסק דין כזה מבית הדין במקנס. היא מפסידה את כל הכתובה ותנאי, נשארת בלי כלום. היא מורדת. עכשיו כאן אתה לא יכול לתת תקנה עמומה ולהגיד לבית הדין, תראו מה אפשר לעשות. אי אפשר לעשות כלום. אנחנו עכשיו במועצה שיושבת צריכים להחליט שאנחנו מייצרים עילות חדשות עבור אלמנה זקוקת ייבום. ולכן הוא נכנס למערכה הזאת על היבום, כפי שאמרתי, 5 ישיבות, חוות הדעת האחרונה כותב הרב משש בשליחותו, אבל הוא מצליח לתמרן נהדר. זה עובד, מרשים, לא מכיר עוד הרבה תופעות כאלה בהיסטוריה של המשפט העברי. אני מסיים. גם שם הוא בחר לא להתנגש במישרין, צמצם את אותם רכיבים שדרכו על היבלת, כמו כפייה ישירה, על החליצה, אבל הישג את הכל. תודה רבה.